שמי מאיה לנדאו ואני מתמחה בשיווק, בעיקר בעסקים קטנים. אחת הסיבות שאני עושה מה שאני עושה עם עסקים קטנים, אני אוהבת את האתגר. אני אוהבת לראות איך עם משאבים מוגבלים, עם מעט כסף, מעט זמן, מעט ידע וכוח אדם, אפשר לייצר חשיפה, אפשר לייצר באז ואפשר לייצר מהלכי שיווק מאוד מרגשים, חכמים והכי חשוב אפקטיביים. ובזמן המוגבל שיש לי היום, אני רוצה שנדבר על האפקטיביות, על הכלים הכי הכי אפקטיביים שבעל עסק קטן יכול לקחת ולהשתמש בעסק שלו. אני אנסה שכל ההרצאה להימנע מכמה שיותר מונחים שאנשי שיווק אוהבים, ובאמת באמת לדבר על הרעיון, איך אנחנו יכולים לקחת את הדברים לעבודה שלנו. אז הדבר הראשון, לפני כמה שנים שאלתי לקוחה שלי, בעלת עסק קטן, תגידי, מאיפה הלקוחות שלך מגיעים? והיא אמרה לי, מה זאת אומרת? מהמחשב. ואנחנו כבעלי עסקים, יש לנו את האופציה. העולם הדיגיטלי פתח לנו המון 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 כלים לחשיפה, לפרסום, למערכת יחסים איכותית עם הלקוחות שלנו. ובכל זאת אנחנו צריכים לדעת מה מבין הכלים הוא הכי אפקטיבי עבורנו. איך נוכל לעשות שימוש? יש את האמרה המוכרת ש 50% מתקציב הפרסום שלי הולך לפח, רק אני לא יודע איזה. והמטרה של ההרצאה היום זה לעשות סדר. אז כמה נתונים כלליים. אנחנו רואים שיש מגמה הולכת וגדלה בעולם של סמארטפונים. יותר ויותר אנשים יש להם מכשירים ניידים, אנחנו רואים שעד 2018, 88% מכל המכשירים הניידים יהיו סמארטפונים. אנחנו רואים שגם השנה, שנה מאוד מעניינת מבחינת הטאבלט וה-PC, מבחינת הדסקטופ, יש יותר טאבלטים ממחשבים, וזה מאוד משפיע על דפוסי החיפוש שתכף נראה, וזה מאוד משפיע עלינו בעלי עסקים, איפה נוכל למצוא את הלקוחות שלנו בנקודת הצורך. חשוב להבין שכל פעם שאני פותחת את האייפון שלי, כל פעם שאני מקליקה במקלדת, most likely, זה ייגמר בתנועת ארנק. כאשר אני מחפשת בית עסק, כאשר אני מחפשת נסיעה, כאשר אני מתכננת איפה אני אכנה היום. ואפילו, כמה מכם משחקים באפליקציית המוח של מכון ויצמן? אז זו הפרעה שלי לפני השינה, ולפני כמה ימים נתקלתי בחידה, אני צריכה לנחש מה המספר בכתב חרטומים. מה עשיתי? נכנסתי לגוגל, התחלתי לנסות לזהות את המספרים, וגיליתי תערוכה במכון ויצמן. ה-SMS הבא היה לחברה שלי, וכבר תיאמנו לנו את הביקור בתערוכה. כל קליק על העכבר, כל קליק על הסמארטפון שלנו, ייגמר בלקוחות משלמים. בואו נראה איך עושים את זה. קודם כל, חשוב שנבין מה לקוחות עושים. אז כמו שאמרתי, אנחנו מחפשים מידע על בית עסק, אנחנו מחפשים להשוות מחירים, אנחנו מחפשים שעות פתיחה לאיפה אפשר להגיע לחנות, והרבה פעמים אנחנו גם רואים שלקוחות תוך כדי ביקור בחנות משווים מוצרים. מה שמאפשר לנו יותר הזדמנויות, מה שמאפשר לנו להפנות אלינו יותר תנועות של ארנקים. הדבר הראשון, אני רוצה לתת לכם דוגמה, בימים אלה יש לי משימה מעצבנת, אני ובעלי צריכים לקנות נכס. זה כאב ראש, אני לא מבינה בזה, זה לא תחום העניין שלי. ואני יושבת ומשוחחת עם אחת האימהות בפארק, ואומרת לי, תשמעי, יש נועץ לדלן, הוא תותח, ודווקא במצבים כאלה, הוא ימצא לך השקעה טובה. מה הדבר הראשון שאני עושה? מוציאה את הנייד ומחפשת את השם שלו. ונפתח לי רעש בעיניים. נפתח לי אתר שמתכווץ וגדל, ואני צריכה לגלול למעלה וקדימה, וסגרתי את הנייד ואמרתי לה, תודה שלום. חוויית הלקוח שהוא יצר אצלי כאשר חיפשתי מהנייד, יצרה את לי חוויה שוברת אמון. הוא לא נראה לי מקצועי, הוא לא נראה לי ידידותי, הוא לא נראה לי נגיש. אנחנו, כבעלי עסקים, משקיעים המון המון כסף בלפתח את האתר, בלאפיין אותו, בלשים שם את התכנים הכי מכירתיים, הכי שיווקיים, כדי שהלקוחות יכירו אותנו ויגיעו אלינו. אנחנו נופלים בהתאמה. יותר ויותר אנשים יחפשו אותנו דרך הטאבלט, דרך הסמארטפון. יותר ויותר אנשים, אנחנו תכף נראה, רחוקים מדסקטופ במהלך שעות היום. מה שאנחנו צריכים לעשות כדי לא לאבד את הלקוחה, אני לקוחה שחיפשתי את שמו, רציתי לתאם איתו פגישה, והוא איבד אותי. ולכן עלינו להתאים את האתרים שלנו, אתרים מותאמים. תפתחו אייפון, תפתחו טאבלט ותראו איך האתרים שלכם נראים. מאוד מאוד חשוב להתאים. ומבדיקות שגוגל עשו, הם הראו שכאשר חברות מתאימות את האתרים שלהם, לקוחות מקבלים תוצאות יותר טובות בגוגל, הלקוחות נשארים יותר זמן, זאת אומרת שיש לי פחות נטישות.
וגם מהמחקרים שמראים שתוך כמה חודשים יש עלייה של 2%, יש עלייה של פי 2, סליחה, בתנועה ופי 10 בכמות הרכישות מטאבלט. ולכן יום יום אם האתר שלנו לא מותאם, אנחנו מאבדים לקוחות משלמים. הדבר השני, הנעה לפעולה לפי דפוסים. אנחנו, אנשי השיווק, נורא אוהבים לדבר בכמה הקמפיין שלנו הצליח, כמה חשיפה הייתה לו, כמה קליקים, מה המרה, וכבעלי עסקים, אנחנו אוהבים לקוחות משלמים. הרבה פעמים שאנחנו יוצאים בקמפיין, אנחנו לא שמים לב לשורה התחתונה. מה אני רוצה שהלקוח יעשה? אני רוצה שהלקוח יתקשר, אני רוצה שהוא יגיע לחנות, אני רוצה שהוא ירכוש ממני. ואנחנו צריכים להשתמש בטכנולוגיה החדשה בהתאם להנאה לפעולה שאנחנו רוצים לייצר. כאשר אני חיפשתי את אותו יועץ נדלן, חיפשתי את אותו יועץ נדלן, אני רציתי להתקשר ולתאם פגישה, והיום יש לי אפשרות דרך הסמארטפון פשוט ללחוץ ולשוחח איתו. דבר נוסף שחשוב לדעת, שכל מה שקשור בקופונים, בהשארת פרטים, ברכישה, אנחנו עדיין מעדיפים לעשות את זה דרך המחשב, דרך ה-PC. ולכן כבעלי עסקים חשוב שנעשה את האינטגרציה. חשוב לפגוש את הלקוחה או את הלקוח דרך המובייל, ולעשות לו רימרקטינג. שוב, זאת אומרת לחזור דרך ה-PC ולפרסם לו, לאותו משתמש, לאותו יוזר, עד שהוא נכנס לחנות שלי. כמה דברים שחשוב לדעת, נשים וצעירים זה קהל שקל לי להשיג חשיפה במובייל. תחשבו על זה, צעירים ונשים רוב שעות היום לא נמצאים מול המחשב. ולכן מאוד מאוד חשוב שנדע להתאים את הנעה לפעולה למכשיר, לקהל היד ולדפוס שאנחנו רוצים לייצר. תוכן, אנחנו צרכני תוכן ענקיים, ואם תראו מהמחקר, אנחנו עוברים יותר ויותר לתוכן בסמארטפון ובטאבלט, אפילו מנצחים את הטלוויזיה, הלקוחות שלנו משוועים לתוכן שלנו, הם רוצים לשמוע אותנו, הם רוצים שניתן להם תוכן נדיב, ידע, מידע, חוויות, לרגש אותם. הבעיה של עסקים קטנים זה בהפצת התוכן. איך אני יכולה להגיע לחשיפה רחבה? אם יש לי בלוג או יש לי אתר, כמות הקוראים מאוד מצומצמת. ובכל זאת, יש מערכות, כמו המערכת של Outbrain, שמאפשרת לי לפלח, להפיץ את המאמרים שלי, את התוכן שלי, בפלטפורמות עתירות חשיפה לפי ערוצי תוכן. כך שאם אני מעצבת פנים וכתבתי מאמר איך לעצב את הדירה, או איזה השקעת נדלן כדאי לי לעשות מהזווית של עיצוב פנים, אני יכולה להפיץ את המאמר שלי בערוצי תוכן שונים, וזה מתוך כלכליסט. דיספליי. דיספליי מתייחס לכל הפרסומות שאנחנו רואים, בין אם זה מעברון, או כמו שאנחנו רואים ב-PC, שזה הבאנרים. יש יתרון לדיספליי במובייל. אם תחשבו על זה, אני מחזיקה את זה קרוב, אני מחזיקה את זה ביד. כל החושים שלי עובדים בשונה מה-PC. דבר נוסף, שאין לי עומס. בעוד בדסקטופ אני רואה המון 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 בנרים, כאשר אני קוראת במובייל, כאשר אני גוללת במובייל, אני רואה פרסומת אחת פר אותה נקודה שאני קוראת. ולכן יש לנו העסקים הקטנים יתרון בזה. יש לנו יחס המרה מאוד טוב, זאת אומרת התוצאות לבריאות טובות. דבר נוסף ומאוד מאוד חשוב, נתתי כאן דוגמה ממותג שאני מאוד אוהבת, מותג בגדים בשם רוני קנטור. אנחנו קלים על ההדק עם הפרסום, וכל עסק שמפרסם, אני מעודדת אותו. אבל אם אנחנו לא נטמיע את הפרסום בתוך מהלכים שיווקיים, לא נראה תוצאות אפקטיביות. הפרסום הוא כלי תומך. והיום, כמו שאמרו קודמיי, חשוב שנתרגש עם הלקוחות, חשוב שנשתף אותם ברגשות, במערכת היחסים, ולא נשאיר את הפרסום ככלי יחיד. תודה רבה לכם ובהצלחה. We'll be right back.